חברים, כאן אור, ואני עכשיו עושה את האתגר. מפלצות נגד אנשים. ואיתי? אילומינטי פרנד. אני אהיה... האנשים. לא, אתה תהיה אנשים. בסדר, תעשה לעצמך דק. אני אעשה לעצמי. אני אעשה על... יש לי דק חצי... אסור לראות את הדק שלך. יש לי כבר דק חצי... לי אסור לראות את הדק שלך ולך בוא נחליף אותו. זה דק מאפון, אני כבר יודע שוויץ. אתה מפלצות? כן. סבבה, וויץ' נחשבת למפלצת. יש. יש לי פה וויץ'. מה? אבל אין לך הוג. אני יודע. מה במקום הוג? מותר להיות בעניינים, נכון? מה? נכון, מותר להיות בעניינים. לא. למה? כי זה לא נחשב כלום, זה כאילו גם... זופ! לא. חרא. זה אומר שאני שם גובי ברל. אתם חושבים שכדאי לשים מיניון? בטח. ומה אני אציא? אני חייב טנקר, יש לי טנקר כבר בדק. תציג. חזרנו. יאללה. אני הציתי לרן, עכשיו הוא היה רן השבע. וירדתי, ואחר כך אני המפלצת והוא יהיה בני האדם. וחזרנו אליכם. סליחה. פשוט סוף קשר, ואיך שלי פה. If they can't stop it. שידק מאפן. ביי דוד. ביי. בלון, יאללה, בלון. תינדה בנדה, סינדגן, שינדגן. If you can't stop it. נראה לי שהוא טוב. יוש. ירדתי לו בניין ג'יג'י, אבל הוא רן טוב. אני לא מזלזל בו. הוא ירד גם לחבר שלי ארנה. שקרן. לאסף ירדתי. איך קוראים לערוץ שלו? באמת? כן. מה אתה נותן למאופן הזה? תקנטרו אותו. עכשיו אני זה. מה? מוי גוד. נדב, תהיה בשקט. אני אעלה עוד סרטונים. אני רוצה שתתנו סאב. זה הסרטון הראשון שלו, אז זה לא יהיה כל כך מדהים, אבל תתכוננו לעריכה. כשהוא יודע לערוך. כאילו אני אערוך לו, אבל כאילו בינתיים את הסרטון הראשון אני רוצה שתראו כאילו דארק פרינס, לא, דארק פרינס. זה משהו... ג'י. נייס רן. עכשיו יש כאן מישהו, נראה לי זה חבר שלי. אז נדב, נעצור, נבנה את הדק ונחזור אליכם. וחזרנו אליכם. אתם תראו מטושטש. למה? אחת של פייסבוק. יאללה. נייס של התחלה, נייס. איזה פוש אני עכשיו אעשה פה. נחלופי. כשיהיה לי את הקלף הזמן, הוא יקנטר לך את... לא משנה. פרינס ואוג ריידר זה לקרוא בן אדם? כן. יופי, ג'י. אני שמתי לך אותם נגדך בדק. תיכנסו לערוץ שלו, יש לו ערוץ תותח. תודה. אתה יודע, יש לי לבה. כי זה די מותר. לא, פאק. פק הלבל שלו. פק הלבל שלו. יש לי הרבה דברים נגד הלבה שלך, אבל הם או 4 אליקסר או 3 או 5. שזה סיבוך. זה גם סיבוך על זה הרגע ששמת לי את הברבריאן. למה? זה מסבך אותי.
זה ברברים זה אופי. אני יודע. זה הדודי. יופי, נייטס, איך שלא, נייס. מה, הוא נייס? וואו. פיחקו לי, וואו, רן, תפרק אותי. מסקיטיר. לא השתמשתי בקלף הזה עוד. בקלף אהוב עליי. בשתי קלפים עוד לא השתמשתי. סקר לי זהוב? לא, אתה לא יכול סקר. וויזארד. אברה. מה? למה אתה מגלה את השם המשפחה שלי? מה הבעיה שלך? אין לי בעיה. לבונד, חרק להב, סתם. ואז יבוא לך מפה זה... יופי, ניצח אותי. וואו, ג'י ג'י. ציינתי אותך בתחת. אתה מקלל, אסור לקלל בערוץ שלי. סתם. סתם. רן, מה עושים עכשיו? דק רגיל? לא, עכשיו גומרים את הסרטון. לא, דק רגיל. עכשיו דק רגיל. עכשיו אנחנו עושים את הדק הרגיל שלנו. יש לי דק סבבה. מישהו מהארנה 8 עשה לי אותו. בסדר. וואי, הדק שלי יכול להיות הדק הרגיל שלי, אבל נו. אני אנסה לעצב לעצמי דק שלי משל עצמי. בוא נעשה לי דק. אני אעשה לי סתם דק. וואי, רן, בוא נעשה דק שרק מבנים. אז, אוקיי אנשים, המשכנו את הסרטון ולא שמעו אותנו, אז בואו נגמור את הסרטון, תנו לייק וסאב ויאללה ביי.